מה זה שמח להיות מדקה שתה עשירית בעשרה השחקנים? איזה אושר גדול. אז בואו נתחיל. תראה, אין ספק שלפני המשחק טקו זה אכזבה עצומה. אחרי המשחק אתה אומר טקו זה עוד איכשהו. נסיבות, התחלתם את המשחק בהרחקה מטופשת מאוד של ליאל פרץ, ואני חושב שגם אחר כך הפציעה של חתם מלחמד לא הוסיפה לך לבריאות. ובכל זאת, אתה יודע מה? צריך גם להגיד מילה טובה לחבר'ה. עבדו, נלחמו כמו עריות. חילופים שלך היו דווקא חילופים טובים חצי שני. אני שם את הדברים על השולחן, כן? הכניסו קצת מהירות. אבל זהו, זה רק טקו. ואתם ממש נושקים את הקו האדום היום. אני חושב שתיארת את זה בצורה הכי טובה. נכנסנו טוב למשחק, היינו בגישה מאוד מאוד טובה, היינו מרכב התקפים מאוד, רצינו להכריע את המשחק כמה שיותר מהר ולאיים על השער של היריבה. והאדום הזה קצת אדום, וחתם נפצע, הרבה השתבש. בוא נגיד שמגיע לשחקנים מילה טובה, להחזיק כמעט 90 דקות עם התוספות זמן בעשרה שחקנים, זה לא פשוט. אני לא זוכר שהם הגיעו לאיזה מצבים מיוחדים, כמעט שמענו אותם על אפס מצבים. יחד עם זאת, כמובן שאני מצפה שאולי נצליח יותר בחלק הקדמי ונעיז יותר ונסכן את היריבה יותר גם בעשרה שחקנים. אבל אני חושב שאם אפשר לתת להגיד מילה טובה לשחקנים שנתנו הכל ונלחמו כמו שצריך, כמו גברים, אז ועמדו טקטי מצוין, אז צריך לתת להם מילה טובה. זה, כל זה גם על הרקע שבשבועות האחרונים ספגנו, בוא נגיד, די בקלות, שלא כמו במשחקים הראשונים, שעשינו הגנה טובה מאוד. זהו. רוני, איך אתה מסביר באמת את התנודות שנגד ביתר בתשעה שחקנים ועשרה שחקנים, כמעט כל המשחק הם לא הגיעו למצב, היום גם אני לא זוכר את לויטה עודף איזה כדור בעשרה שחקנים כל המשחק, ובלי חתם אחרי שתי דקות אחרי החקה כבר יצא, לבין באמת מה שראינו בשבועות האחרונים, למה התנודתיות היא כל כך גדולה? האמת שאני מנסה לפתור את זה, אין לי תשובות מדויקות. גם בגולים שספגנו, שראיתי אותם, תראה, אם אני מסתכל ואני מנתח את הכל, אז גביע טוטו, בוא נגיד, זה משחק שעשינו אותו סוג של הכנה, וכבר מתייחסים אליו כאילו זה היה גמר גביע העולם. לקחתי גביע טוטו, לא דיברו עליו, עם ביתר ירושלים לפני שנתיים לא דיברו על זה מילה, ספרו לי איזה עונה שהייתי מקום שלישי בגביע טוטו כישלון. אז פתאום גביע טוטו נגד נס ציונה, אני היה סופרים לי אותו. אז כן, היה, ספגנו גולים, יחד עם זאת, היו דברים טובים, נתנו הרבה גולים. אז אנחנו צריכים למצוא את האיזון של גם לתת גולים. שוב, היום זה לא קנה מידה, היום זה סוג של משחק שאתה בעשרה שחקנים, וגם נגד ביתר ירושלים, אגב, גם נגד ביתר הגענו להרבה מאוד מצבים, גם בעשרה וגם בתשעה שחקנים. אז זה לא קנה מידה, אבל גם הגולים שספגנו, היינו רוב הזמן קבוצה מאוד טקטית, מאוד מאורגנת, ועשינו טעויות אישיות. אני בטוח שאנחנו בעניין הזה נשתפר. אנחנו נעבוד על מה שצריך לתקן, אם זה במשחק ההגנה, אם זה במשחק ההתקפה, ונתקן. מילה על הבלם שהחתמתם והצטרף, וגם על הקטע של האדומים, יותר מדי אדומים, אני לא טועה, חמישה כרטיסים, שישה אדומים. תשמע, זה משהו לא נתפס. איך אתה מסביר את זה? לא כולם מוצטפים. זה לא קשור. שורה תחתונה, שישה אדומים. קבוצה בתחתית, זה חרה מאוד. אתה מנסה לחשוב שאתה רואה משהו, אולי איזה פראי, ואתה אומר, וואו, יש פה איזה משהו של... אולי בד לק, אתה יודע, לפעמים אתה מאחר לכדור, אני לא... גם האדום עכשיו שהיה היום, מהזווית שלי, ואני לא אובייקטיבי, ומרחוק לא ראיתי משהו חריג. גם הבנתי, אמרו לי שאחרי זה ראו בטלוויזיה, שאפשר, זה גבולי במידה מסוימת. אז אנחנו צריכים להיזהר. היום, בוא נגיד, אמרתי זה אחרי המשחק ברעיון, בדור שלי על כאלה נגיעות, לא היום קבלים אדומים, אז היום גם אם זה קצת נראה, אז זה מהר מאוד אדום. אז צריך לעשות התאמות ולהיזהר מאוד. זהו. כמה מילים על הבלם? לא השלמת את ה... הבלם, בלם מנוסה, שהוא שחקן נבחרת עם הרבה מאוד הופעות, ששחק באלופת קפריסין, ששחק באלופת קזחסטן, שחקן מנוסה. מה, בכושר? כן, הוא מגיע אחרי, כמו כל העולם, הייתה פגרת מונדיאל,
וכולם חזרו להתאמן, והוא חזר להתאמן. אולי אצטרך איזה שבוע, שבועיים להיכנס לקצב הנכון, מה שמאוד טבעי. אבל הניסיון וההיסטוריה שלו כשחקן שזכה בתארים, אני מקווה שתביא לנו רוח מנצחת, רוח של ווינרים, וזה משהו שחשוב לנו מאוד. תודה. אוהד. כן, אתה רוצה שאלה לרוני, בבקשה. יכול להיות שגם טעיתי, לפעמים עושים טעויות, אם אתה לא עושה, אתה לא עושה טעויות. אני, ממה שראיתי, היה עלינו לחץ גדול מאוד, ויכול להיות שבסוף היה חסר לאיזה חילוף, אבל יכול להיות שאם לא הייתי עושה את החמישה חילופים מהר, וכל חילוף עם הבעיה שלו, אז היינו ננשים מוקדם יותר. אני חושב שאלה שנכנסו דווקא נכנסו בצורה חיובית, עזרו מאוד למשחק ההגנה של הקבוצה, פחות למשחק ההתקפה. שורה תחתונה, אני חושב שכל השחקנים, בלי יוצא מן הכלל שהיו על המגרש, נתנו את הכל, וזה סימן מאוד מעודד שקבוצה במצב קצת לא נעים. כולם נותנים הכל, כולל אלה שנכנסים, ומשקיעים הכל. טוב, נעבור ברשותך לאוהד. אוהד, תשמע, אני, אתה לא היית פה, אבל אני חושב שבאמת אתם רואים לי יותר במילה טובה. כל החבר'ה ששיחקו בחצי השני נתנו על השפו. לא רוצה להגיד לכם גיבורים, אבל וואלה, מה שעשיתם זה מעל ומעבר. לדעתי, כן, בתנאים שנוצרו. קודם כל שבוע טוב. תשמע, עוד פעם, אני לא מחפש מחמאות יותר מדי. לא מחמאות, אני מדבר על מה שקרה במגרש, אתה יכול לתאר. סיטואציה לא פשוטה. קודם כל, סיטואציה לא... ברור שסיטואציה לא פשוטה לשחק בשחקן פחות מדקה כל כך מוקדמת של המשחק, אבל זה המצב, היינו צריכים לקבל את זה. לשמחתי עשינו סוויץ' מאוד מהר בראש ועשינו את ההתאמות שהיינו צריכים. גם על המגרש דיברנו בינינו, שינינו קצת את המיקומים ורצינו קצת לסגור אותם יותר. וזה מתסכל, כי אני חושב שהתחלנו את המשחק טוב. עד האדום, אבל כמו שאמרתי, המחמאות זה יפה, אנחנו רוצים תוצאות. היום התוצאה הייתה, בוא נגיד, לא רעה לאור הסיטואציה. ברור שרצינו לנצח את המשחק גם בעשרה שחקנים, אבל ניקח את הנקודה הזאת, נמשיך לשבוע הבא. כשאתה מסתכל על הטבלה, אתם נושקים.